אנחנו בעזרת השם פה בשובה ישראל, מקור החסד הגדול בבת ים ובכל העולם, שפה ברוך השם מזכים את עם ישראל לאכול בליל שבת, כל מיני רווקים וגרושים ואנשים שהם לבד, ועושים פה הרבה חסד גדול, בעזרת השם בכוח הלימוד גם לרפואת תהילה מזלי בת ורד ומנשה בן אלישע, כוח הלימוד, ראש חודש ליקוטי הלכות, כן? אז אומר, וכאן הבן שואל, לאחר ששברו את המצה האמצעית, מראה בת כמונה, ואלפוסו בן אסתר, ודהיינו הלוי שנגלה לדעת מן ההסתרה שמזה בעצמו נעשה בחינת מצה. זה אמנם בראש חודש, אבל יש פה את העניין של גם לחבר את העניין של ראש חודש ופסח, כן? אז הוא מחבר את זה פה. רק רגע, אני אשאיר את זה יותר, שיהיה יותר... כן. אז מה אומר עוד? אומר שאמרנו ששיברו את האמצעי, דהיינו הלוי שנתגלה מן הדעת והסתרה שמזה בעצמו נעשה בחינת מצה כנ"ל, ועל כן אזי הבן שואל שאלות וקושיות, מה נשתנה וכולי. היינו, זה בחינת מחלוקת שהיא לשאלות וקושיות שמתעוררים בחינת מחלוקת לשם שמיים, שהוא שלימות הדעת מאוד, וזה בחינת מצה שהיא לשון מצה ומריבה, כמו שמבואר עכשיו במאמר הנ"ל. ועל כן כאן הבן שואל דייקה, דהיינו שאלות וקושיות, וזה בחינת מחלוקת שנתעורר בין הבן והאב, שהיא בחינת מחלוקת שבקדושה, ומחלוקת שמאי והלל, שהוא דעת גדול מאוד וקיום העולם, כי העיקר בריאת העולם וקיומו בבחינת מחלוקת שבקדושה, דהיינו בחינת תחילת הצמצום, שכביכול נמצמצם ונחלק האור לצדדים, שבלא זה לא היה מקום לבריאה כנודע. לא כתוב שלא הייתה קשה מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אבל הייתה לשם שמיים. ולעומת זה הנה עכשיו פרשת קורח, שלא הייתה לשם שמיים. מחלוקת קורח לא הייתה לשם שמיים. והבריאה, וקודם הבריאה הם בחינת אב ובן. וכמו שכתב רבנו נרו יאיר, ובהכרח שיהיה ביניהם מחלוקת כביכול, שיהיה אחר הבריאה, נחלק קצת מקודם הבריאה, כי אם כן נתבטל הבריאה כנ"ל. ואף על פי כן באמת שם הוא תכלית האחדות. ובחינת המחלוקת הזאת שבאמת היא תכלית השלום, זה אי אפשר להשיג, כי שם בתחילת הצמצום אין שום השגה ואיסור לעיין שם. כי הוא דרכי השם, ובמופלא ממך אל תדרוש. יש דברים שאתה לא יכול להבין. אתה אומר, איך יכול להיות? אני לומד כל כך הרבה שנים. אני מבין מה שאני מבין, מגיע לדרגות גבוהות בהבנה, ופתאום אתה רואה שזה לא, זה סותר. כתוב לו עלינו שאלישע, הוא נקרא אחר, אבויה בן אלישע, הוא נקרא אחר, למה? הוא הגיע לדרגות כל כך גבוהות, הוא היה רבו של רבי מאיר מעל הנס. 4 שעלו לפרדס וכל אלה, הוא לא הבין, מה, איך יכול להיות? שאתה כתוב בתורה כל הזמן, שילוח הקן, מעריכים ימים של האדם, בכיבוד אביהם מעריכים ימים של האדם, ופתאום הוא רואה את הילד של חבר שלו, עולה עושה את לוח הקן, באמת, אז הוא לא הבין, כפר. אז הוא אומר, במופלא ממך אל תדרוש, על הקדוש ברוך הוא אי אפשר לזה, יכול להיות שאתה תראה משהו, אבל בן איש חי אומר, כל מה שלא מובן לך, תתלה בסוד הגלגול. ואז אתה תצא מהעניין הזה של להיכנס לכל מיני חס שלום פתאום לכפירות או משהו כזה. כי יש הרבה דברים שלא מובנים, כמה שתלמד עדיין אתה לא הגעת לקצה של להבין ממש מה השם יתברך, ממש עושה בעולם הזה ומה הוא רוצה מאיתנו. וזהו בעצמו בחינת המחלוקת לשם שמיים, שבין הצדיקים, בגלל זה לא מתערבים אף פעם במחלוקות בין הצדיקים, כי הם מבטלים את הדין מהעולם, ואתה, מי אתה שתבוא תיכנס במחלוקות בין הצדיקים? והחכמים האמיתיים לא נכנסים במחלוקות שלהם. דהיינו בחינת מחלוקת שמאי והלל, שהוא קיום העולם. דהיינו כדי שיהיה מקום לבריאה, היינו שמחלוקתם מבחינת התחלקות האור לצדדים, כדי שיהיה בחינת חלל הפנוי, שיהיה מקום לבריאה, כמו שכתב רבנו נרו יאיר במאמר בו אל פרעה, על משנה, כן, על משנה הכל ימי גדלתי בין החכמים, עיין שם היטב, וזהו, ולא מצאתי לגוף אלא שתיקה. וכל ימי גדלתי בין החכמים, עיין שם היטב, וזה בחינת מחלוקת ושאלת הבן לאב, בחינת מחלוקת שמאי והלל, שהוא קיום העולם כנ"ל. וזה צריכים עתה בליל פסח, שאז הוא בחינת חידוש העולם, כמובן היינו כי העיקר בחינת ההסתרה היא יניקת הסתרה האחרת,
שהוא לצד האחר, כן? סיטרא זה צד האחר. ומבחינת שבירת כלים שעושים מריבוי אור, ואזי במצרים הגיעו לתכלית הירידה, 49 שערים כבר, עוד שער אחד וזהו, שכמעט חזר העולם חס ושלום לתוהו ובוהו, ועל כן יצטרכו לחזור ולתקן העולם. אנשים חס ושלום אומרים על העולם שלנו עכשיו בדור הזה, תראה את זה, תראה פה, לא צנוע, לא זה, איפה אנחנו ואיפה מצרים? מצרים הגיעו ל-49 שערים. אתה יודע מה זה 49 שערים? מצרים זה ערבת הארץ, לא יהיה יותר גרוע ממצרים. אנחנו כלום לא עומד מצרים, אנחנו עוד נמצאים אולי כולה ירדנו איזה 3 שערים זה, לא כמו הם ירדו ל-49 שערים. אז מה אנשים מדברים על הדור הזה? ההפך, הבאת דן לכף זכות את הדור שלנו. לא הולך אז שלום למצוא בו איזה שאנשים באים, מדברים על הדור ותראה את הדור. מה אתה מקשקש? מצרים היו 49 שערי טומאה, זה אומר שזה ההומואים וכל זה, כלום לא עומד מה שהיה שם. עכשיו הימים הכי רגישים, החודשים הכי כן. רגישים ביד המשיח. וזה, כן, וזה כמעט... גם כן אהבה אחד השני. כן, צריך לאהוב אחד השני ולראות רק טוב בעם ישראל. כל האלה למיניהם וכל הזה, השם יעזור, שירפא את כולם וייתן לכולם, יחזיר אותם בתשובה שלמה. הרב היה אומר עליהם שהם, כל האלה ההומואים וזה, הוא היה אומר עליהם שהם חולים. שאלו אותו, הרבי, מה עושים עם זה? אמר, הם חולים, וחולה מתנהגים אליו בצורה אחרת. הבנת? נכון, זה תועבה, נכון זה, אבל הם חולים, השם יעזור. ואזי במצרים הגיעו לתכלית הירידה, שכמעט חזר העולם חס שלום לתוהו ובוהו, ועל כן יצטרכו לחזור ולתקן העולם מחדש על ידי בחינת מחלוקת שם שמיים, שהיא בחינת תחילת הצמצום שבקדושה להמשיך האור במידה, שזהו עיקר קיום העולם כנ"ל, וזה העיקר שלמות הקדושה וההתגלות מלכות, בגין דשתמדעין כי אין מלך בלא עם. וכשאין מחלוקת שבקדושה, שהיא בחינת תחילת הצמצום, אין מקום לבריאה. וכן, אין עיקר השלמות, כל אחד זה חולה. אדם שרודף אחרי ממון זה חולה ממון. אדם שרודף אחרי נשים זה חולה נשים. אדם שרודף אחרי כבוד זה חולה כבוד. כל אחד ברגע שהוא מפריז בדבר הוא חולה. יש בני אדם, יושבים לך במועדון, יושבים לך בפאבים. כל מיני דברים, חולים. יש חולה פאבים, יש חולה מועדון, יש חולה דיסקוטק, יש חולה גאווה והלאה והלאה. אתה מכיר את הסיגריות האלה? חולה סיגריות. כן. משנים לך כאילו מלכי העולם האלה. כן. כן, הם חושבים, חולים. באיזה עולם הם חושבים שהם נמצאים? וזה אומר, אין שידע מלכותו יתברך כביכול, ואין מקום לבריאה, ואין מי שידע ממלכותו יתברך כביכול, ועל כן העיקר שלימות מלכות שבקדושה היא על ידי בחינת מחלוקת שבקדושה כנ"ל. ועל כן עושים שינוי בליל פסח כדי שישאל הבן מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, לעורר מחלוקת שבקדושה כנ"ל. ואזי מספרים האגדה כי לזכות למחלוקת לשם שמיים הוא על ידי הנחה, שעל ידי זה נכנע עצבות רוח, זו המתנך. כן, עיין שם, היינו שצריכים לתשובה והנחה אחר כך לתקן ולהכניע עשית רעך, זו המתנך, שלא יתאחזו בבחינת המחלוקת לקדושה, שזה בחינת מה שכתב רבנו נרו יאיר שם, שצריך לזכך ולתאר השמיים. כתוב כל המסתכל בשמיים זוכה ליראת שמיים. בגלל זה יש העניין להתפלל דווקא ברבנו ארי אומר בבית כנסת שיש לה חלונות, 12 חלונות לשמיים, לא במרתפים שהוא לא רואה את השמיים. וזה שם שצריך לזכך ולתאר השמיים, דהיינו מחלוקת שבקדושה שיש ומים, שלא יהיה בבחינת לבשו שמיים גדרות, דהיינו שהם לא יתאחזו שם חס ושלום. כי המחלוקת אף שהיא בקדושה והיא דעת עליון מאוד ושלימות הקדושה, עם כל זה משם משתלשל ויורד עד שמגיע לשם אחיזה משם כידוע. כי הסטרה אחרת היא בחינת מחלוקת וניקתה מבחינת מחלוקת שבקדושה, על כן צריך לשמור לזכך השמיים, דהיינו בחינת המחלוקת שבקדושה, וזה על ידי הנחה ותשובה כנ"ל. וזה בחינת סיפור האגדה, שמזכירים ההנחות והצעקות שהיה לנו אז, כמו שכתוב, הנצעק אל השם בצר להם והנחו בני ישראל. וכן זה נעשה בכל דור ודור כידוע, על ידי זה נזדככים השמיים, דהיינו הידיים, ואזי זוכים לקבל דיבורים מן הידיים שהם בחינת מחלוקת לשם שמיים, כמו שמבואר שם עיין היטב.
וזה בחינת פסח מצה ומרור שאוכלים אחר כך מצה ומרור, וזה בחינת אש ומים. חסד וגבורה, יד ימין ויד שמאל, הלל שמיים, הלל שמיים, בחינת מחלוקת שם שמיים כנ"ל. ואחר כך היו אוכלים את הפסח כמו שכתוב על מצות ומרורים יאכלו פסח, היא בחינת פה וסח. וזה בחינת הדיבורים שמקבלים מן הידיים הנ"ל, בחינת מחלוקת לשם שמיים. על כן הלל היה כוחן ביחד להורות שבאמת אלו ואלו דברי אלוקים חיים. והיא מחלוקת שבקדושה שהוא שלום גדול ודעת גדול. ועל כן הלל דייקה היה עושה זאת, כי הוא בעל מחלוקת שבקדושה בחינת מחלוקת שמיים, שמי והלל כנ"ל. ובאמת שלום גדול ביניהם היה. אמורים שתמיד הלל היה מקדים את שמי ושמי את הלל, והיו מתחתנים זה עם זה, לא כמו היום, אלה לא מתחתנים עם אלה, אלה לא עם אלה, אשכנזים לא עם ספרדים, ספרדים לא זה, מרוקאים לא עם תימנים, מה זה הדבר הזה? עם ישראל כולו זה אחד. בייחוד שאנחנו כבר הרבה שנים בארץ, כולנו צברים. חסידים לא מתחתנים עם הזה, ואלה לא עם האלה, ואלה לא מכניסים דלה בתלמודי תורה, ואלה צריכים להחליף שם משפחה, כדי שיכנסו לזה, מה? אתה יודע, אצל הגורסידים. הרבי, האדמו"ר היה הצדיק הגדול, שלא היה אצלו לא אשכנזי, לא ספרדי, לא כלום. זה האדמו"ר היחיד הגדול ביותר, שאצלו לא היה דבר כזה, אשכנזי, ספרדי, תימני, זה אצלו, כל יהודי זה היה יהודי. זה הרבי הגדול. כן, וזה הרבי הגדול היה. הרבי מלובביץ'. וכי הוא בעל, אפילו שעדיין יש ביניהם הרבה שהם ככה, אתה יודע, בוזבוזים, רק אנא, שאנא, שלנו, אבל הרבי, אם היה הרבי עכשיו חי, היה מטפל בהם. היה מראה להם שמתחתנים עם כולם, וכולם מתחתנים איתך, וכל עם ישראל קדושים. כל עם ישראל קדושים. יש לך אשכנזים מתחתנים עם מרוקאים? כן, זה נדיר, אבל זה נדיר, כן. וזה כי הוא בעל המחלוקת שבקדושה, מבחינת מחלוקת שמי והלל. ובאמת שלום גדול ביניהם, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, לא נמנעו זה מזה, להודיע שהאהבה והחוויה ביניהם. על כן, כי היו מתחתנים אחד עם השני, הבנות שלהם ובנים שלהם, ועל כן זאת המחלוקת שבקדושה יש לה הכרעה כידוע. וההכרעה מצד הלל מסתרא דחסד כנודע, ועל כן הלל דייקה היה כוחן. על כן עושים הכריכה עם ישראל שהיא מצה השלישית, כי שם ההכרעה כידוע. שמה היה גבורה, הלל היה חסד. קדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא יעמוד על פי בית שמאי כי הוא גבורה, עדיין גבורה. לעתיד לבוא כתוב שיבוא משיח זה יהיה על פי הגבורה, על פי בית שמאי. וגם קורח היה העניין שלו גם כן להחליף את הגבורה בחסד. אז אמר שגם אם היו אנשים עניים הלל, ורוב העולם היה עני, אז בשמאי היו עשירים, אז הלכו על פי בית שמאי, יצא בת כל על פי הלל. ואמרו הלכה על פי בית הלל בסוף. ואחר כך אוכלים אפיקומן, והוא נקרא צפון בסדר ההגדה. היינו בחינת עוגה שהוציאו ממצרים, טעמו בטעם מן, שיוציאו דייקה, כי אחר שיצא ויצאו ונתגלה הדעת שהיא בחינת מצה, אז טעמו בטעם ממן. היינו בחינת מחלוקת לשם שמיים, שבאמת הוא שלום ודעת גדול. וזה בחינת מן, כמו שמבואר שם, עיין שם היטב, וזהו בחינת אפיקומן, בחינת מצה שהוציאו מצרים, טעמו, היו בה טעם מן מן כנ"ל. כי עתה אחר כל הנ"ל כבר זכו לבחינת מחלוקת שם שמיים כנ"ל. ועתה מצא כי תיקונו בשלימות בחינת מן, וזהו אפיקומן כנ"ל, ועל כן אין אוכלי המן לתלמידי חכמים, אנשים שלומדים תורה. וזה על כן עד עתה היה טמון וצפון ונסתר בחינת ההסתרה, כי אף שכבר נתעורר ההתגלות וההסתרה בתחילה, עם כל זה עדיין היו צריכים להצפינו ולהטמינו, שלא יתאחזו חס ושלום מבחינת המחלוקת דקדושה כנ"ל, כי עדיין לא נתגלה הדעת בשלמות. ועתה שנשלם ונתגלה בבחינת המחלוקת לשם שמיים כנ"ל, אזי מוציאים אפיקומן שהיא בחינת עוגה שהוציאו ממצרים כנ"ל. וזהו בחינת שתי רחיצות שרוחצים ידיהם שני פעמים, כי מחלוקת שבקדושה שמקבלים מן הידיים צריך לתאר את הידיים שהם בחינת שמיים, וזהו בחינת תילת ידיים, ונוטלים קודם אכילת לחם דייקה כדי לתאר הידיים, כדי לזכות שיהיה לחם בחינת לחם מן השמיים, שהיא בחינת מחלוקת לשם שמיים, כמו שבואר שם, עיין שם. וכל זה בהלכות נטילת ידיים לסעודה, וזהו בחינת תילת ידיים אחר ההגדה שהיא בחינת צעקה והנחה, שעל ידי זה מתארים הידיים כמו שבואר שם. ועל כן אזי תכף רחצה נוטלים ומתארים הידיים במאמר הנ"ל, ואז זי זוכים לבחינת מצה ומרור ואפיקומן, וזה בחינת מחלוקת לשם שמיים. תסגור את אחרי זה את
את הזכוכית הזאת, תסגור אותה אחרי זה, יהיה פה, המזגן יישאר פה, וגם את הדלת ככה שהמזגן יישאר לנו. ועל כן גם מתחילה, קודם ששוברין, האמצעית, שהזי הוא תחילת ההתגלות, בבחינת מצה, וזה בחינת מחלוקת שם שמיים, כאן על רוחצים ידיהם גם כן בבחינת טהרת הידיים. ושתי הרחיצות הן בחינת שתי מיני טהרות, בחינת שני מיני מקוואות, אחת בתחילת ההתגלות הדעת שהיא תחילת התשובה, ואחת כשזוכים להתגלות הדעת בשלמות, והתשובה בשלמות נתכנת שהיא בחינת פסח ושבועות כנ"ל. כי בתחילה כשיצאו ישראל ממצרים זכו למקווה דהיינו דעת, כי כולם טבלו אז, ואחר כך על ידי הספירה שהם ימי התשובה שחוזרים ומתקנים כל הפגמים, אחר כך זורים לתיקון גדול בשלמות, וזה בחינת שבועות, בחינת מקווה של שבועות כנ"ל, וזה בחינת שתי הרחיצות הנ"ל. כי נטילת ידיים הוא בחינת טהרה ובחינת מקווה. דהיינו הנטילה והטהרה בתחילת התגלות הדעת, בחינת מחלוקת בחינת מצה. ואחר כך בעת שזוכים לדעת כנ"ל, והעיקר הטהרה בידיים כדי לזכך בחינת השמיים. ועל כן אין מברכים על הנטילה הראשונה, כי עדיין בשלמות, אינם בשלמות רק תחילת הטהרה, תחילת התשובה על ידי התעוררות כנ"ל. עד אחר, זה רק טיבולו במשקיע, אז לא מברכים גם. עד אחר כך שאז הטהרה והנטילה קרוי בברכה. וזה בחינת קרפס, שהוא מוכין דקטנות. רבנו פה נכנס, אתה רואה רבי נתן מראש חודש, הוא נכנס לפסח. הוא מחבר את כל התורה, בכל תורה ותורה מתחברת בכל התורה. וזה שמשם מניקת הדינים, מהקרפס, שהוא מוכין דקטנות. יש לך לא מוכין דקטנות, במה ששונה בפסח מימים האחרים, שבפסח כבר בערבית אתה מקבל גדלות, אתה נכנס לגדלות. מה שאין כן בימים רגילים זה מתחיל מהבוקר, לא מהלילה. הסקל מצוות, יעבדוך עמי. תמיד מביאים 1.5, לא 2. לרב עובדיה היו מביאים 1.5 תמיד, כי היו חוששים מזוגות. היו חוששים מזוגות. יש כאלה לא חוששים, אבל בכל זאת היו מביאים, הייתי רואה אצל הרב עובדיה שהיינו באים בחוות דעת, רואים את שומעים אותו, היו מביאים לו 1.5 כוס וחצי גם, כן. חוששים מזוגות, זה גמרא, מדובר על זה שם. וזה לא, זה גמרא שם על העניין הזה. יש כאלה אומרים לא חוששים, אבל אתה ראינו שהגדולים שלנו כן היו חוששים, מביאים להם אחד, לא 2 ביצים, לא 2 כוסות מים, לא 2, כל דבר לא 2. וזה בחינת קרפס שהוא מוכין דקטנות. סגור את הדלת נשמה זאתי, ואת זה, את הזכוכית. הנה נטלל. נטלל, די סודה. נטלל, בוא קצת, לאן אתה הולך? נטלל. לא יכול לברוח משהו. זה השם ברך אותך, בשורות טובות. אוהבים אותך, נטלל. וזה בחינת קרפס, שהוא מוכין דקטנות, שמשם מניקת הדינים, שהם בחינת הסתרת פנים. ועל ידי הקידוש, שהיא בחינת מקרא קודש, שקוראים הקודש, דהיינו החיות והדעת, כן? יכולים להמשיך חסד ודעת. גם את זה פה, גם את הזכוכית הזאת היא נפתחת ונסגרת. זה נפשוח, זה כמו קורדיון, משם אתה מושך את הדלת. ואז חשוב לך ש... לא, יהיה לך מאוד נעים, יהיה לך נעים מהמסגן. סגור את זה, הנה, תמשוך את זה מפה, כן. ושלא ייכנסו בזה, תשים איזה משהו באמצע, ידעו שזה עד הסוף, סגור עד הסוף. שים איזה משהו באמצע, שים את זה באמצע, שלא ייכנסו, זה, את השחור, שלא, אתה רואה כי אין מדבקה באמצע, צריך לשים מדבקה באמצע החלון שלא מישהו ידפוק את הראש. כן. וזה בחינת ההסתרה ידי הקידוש, שהיא בחינת כיכר הקודש, שקוראים בקודש, דהיינו החיות והדעת כנ"ל. יכולים להמשיך חסד ודעת, להמתיק בחינת ההסתרה ולגאולותה. וזהו בחינת הטיבול שמטבילין הקרבס במי מלח, שהיא בחינת המתקה. המלח ידוע, ממתק את הבשר גם. מלח ממתק את הקרבס, שהיא בחינת המתקה, שממתיקים בחינת ההסתרה כנ"ל. ועל כן נוטלים מין ירקות לקרפס, בבחינת האסתר ירקרוקת הייתה, וחוט של חסד משוך עליה, כי אסתר היא בחינת המלכות, וכשהיא בהסתרה, בחינת האסתר אסתר, כמו שכתב רבנו נרו יאיר שם. ועל זה מרמז הטיבול של הירק, בבחינת חוט של חסד שממשיכים לתוך בחינת ההסתרה, שהיא בחינת האסתר ירקרוקת הייתה. ועל ידי זה נתגלה הסתרה ונעשה ממנה דעת, בחינת מצה כנ"ל, וזה בחינת קרפס, יחץ, שעל ידי הטיבול, כן, והמתקה של הקרפס כנ"ל, על ידי זה מגלים ההסתרה ונתגלה בחינת מצה, שזה בחינת יחץ כנ"ל.
וכשנתגלה הסתרה ונתהפכה לדעת, אזי אורייתא מחזת קיימהו והתורה מחזת לפניהם וחוזרים בתשובה. נמצא שמן ההסתרה בעצמה נעשה התעוררות התשובה כנ"ל. ועל זה מרמז הירק שנותנים בכרפס שמרמז לתשובה, כמו שכתב רבנו נרו יאיר על המדרש ששאלו יוחני וממרא למשה, תבן אתה מכניס לעפרים? והשיב משה למתי ירקה? ירקה שקול. עיין שם מאמר הנ"ל שהירקה מרמז לתשובה, ירק מרמז לתשובה, בבחינת וירק את חניכיו שהוריקן בתשובה, כמובן במדרש. עיין שם לרמז תשובת משה הנ"ל נוטלים ירק לכרפס, כי על ידי התגלות ההסתרה נעשה ממנה התעוררות התשובה, בחינת וירק את חניכיו, לאברהם אבינו, כן? כי על ידי הכרפס, דהיינו הטיבול של הירק, נעשה מזה דעת גדול, וזה בחינת מחלוקת לשם שמיים. כי הטיבול הוא כדי שיראו התינוקות וישאלו מה נשתנה, כמו שאמרו רבותינו ז"ל. ושאלת הבן היא בחינת מחלוקת שם שמיים, שהיא בחינת דעת גדול כנ"ל. ונמצא שעל ידי הכרפס, דהיינו הירק, נתגלה דעת גדול בחינת מחלוקת לשם שמיים. בחינת מצא כנ"ל, שזה בחינת תשובה שנעשה על ידי התגלות הדעת כנ"ל. והיא בחינת תשובת המשקל, כי בבחינת המחלוקת לשם שמיים היא דעת גדול ועליון מאוד, והוא נתגלה בתוך תכלית ההסתרה דייקה, כי שם דייקה מלובש דעת גדול מאוד. ועל כן כשמגלים ההסתרה נעשה מזה דייקה דעת גדול, והיא בחינת מחלוקת לשם שמיים כנ"ל. וזה בחינת תשובת משה, כי הם שאלו אותו תבן אתה מכניס לעפרים, כי ישראל כשהם במדרגה פחותה נמשלים לעפר, או ככוכבי השמיים או כעפר הארץ או כחול הים, זה דרגה יותר נמוכה, אבל כוכבי השמיים זה דרגה יותר גבוהה. שאלו אותו על שמכניס תבונות התורה לתוך ישראל במדרגה פחותה, וזה בחינת עפר. והשיב להם משה אמרי אין שהיינו על ידי שמדברים דיבורי התורה בפה, על ידי זה מאיר להם לעשות תשובת המשקל. וזהו למטה ירקה שקול, בבחינת תשובת המשקל עיין שם. היינו כי הם שאלו אותו, כי מאחר שבמדרגה פחותה כמו בתכלית הירידה הם היו עלו ב-49 שערים, כן? שהיה אז במצרים די לעלותם מירידתם. הלא ויקל משה את העם, הביא להם דרשות, דרש להם תורה, דרש להם זה, וזה להרימה מעפר, אבל אין ראוי להביאם לתבונות התורה שהיא מהפך אל הפך. והשיב להם כי על ידי התורה זוכים לתשובת המשקל, ועל כן אדרבה הם צריכים דייקה. זה גם עניין החסידות שהורידו את כל הסוד ואת כל הזה, את כל התורה לאנשים הכי פשוטים, והם צריכים דייקה לבוא לתבונות התורה לעומקה, לזכות לדעת גדול מאוד, כדי שיהיה תשובתם תשובת המשקל ממש, וכמה במה שפגמו יתקנו. לכל קלקול יש תיקון, כי כשהיו בתכלית הירידה היה שם דייקה מלובש דעת גדול מאוד. על כן צריכים דווקא לעלות ולגלות הדעת הזה. על כן צריכים דייקה לבוא לדעת גדול מאוד, שזה בחינת תשובת המשקל, ובמה שפגמו יתקנו כנ"ל. וגם כרפס הוא לשון כלי מילת, כמו שכתוב חור, כרפס ותכלת, והוא רמז לכותונת פסים שעשה יעקב ליוסף, שעל ידי זה נתגלגל וירדו אבותינו למצרים. וכמדומה כמובן בספרים, היינו ככותונת פסים מבחינת חלוקה דרבנן, בחינת תורה שבעל פה, שהיא בחינת מחלוקת לשם שמיים. ועל שם זה נקרא חלוקה, לשון חלוקי דעות. הלא יש לך קו שחור, קו לבן. קו שחור זה חלוקה, זה מחולק. וזה על ידי הכותנת והחלוקה הזאת מתעורר מזה מחלוקת יוסף ואחיו, כי על ידי זה וישנאו אותו. אבא שלהם אהב אותו יותר והביא לו זה אומרים ג'לביה, כותנת פסים, ולהם מה הוא לא הביא. אז מה, על ידי כך אומרים לעולם לא ישנה אדם מן הבנים, לכולם יביא אותו דבר. היום אנשים מביאים רק לבן הזה איך קוראים לו, את הירושה, ולבן ההוא לא מביאים, ולהוא נותנים לגור מעל הבית, מעל ההורים, ולהוא לא מביאים, ואז נהיה מחלוקת בין כל הבנים, וכולם רבים, וכולם זה, והאבא כולם שונאים את ההוא, והוא שונא את זה וזה. למה? לא ישנה בין הבנים, ייתן לכל אחד שווה בשווה, ככה היום דיינים אומרים. אבל אם יש בן אחד שעושה של האבא המון, זה לא משנה, זה לא משנה. אז מה? זה לא משנה, כסף אתה יכול להביא לו בשושו, אבל לא בנחלה. נחלה, הבן השני רואה, ואז הוא שונא את הבן ואת האח שלו, ואז הוא תובע אותו, והולכים בית משפט, ואז כל הנחלה נאבדת לעורכי דינים.
אז למה? זה הורים שאין להם שכל, אין להם דעת תורה. אם אין להם דעת תורה, היו מחלקים את הנחלה שווה בשווה לבנים, הבנות מביאים להם כסף, בערך השווי של האדמה שיש, נגיד הבית שווה 1,000,000 שקל, ב1,000,000 שקל של מזומנים מביאים לבנות, הנחלה משאירים אצל אותו משפחה, כן? ואם לא, אז יחלק את הכל, ימחות את הבית, יחלק לכולם את הכל, ויביא שווה שווה, גם לבנים וגם לבנות. אם לא, זה אחרי זה הולך משפטים, ואבא מסתובב בקבר שלו 120 שנה. מי שלא שומע על חכמים, בייחוד בדורות האלה, אתה רואה כל בית ובית כמעט, יש בהם מריבות. מריבות על ירושות והכל. ואתה רואה אנשים דתיים, גם כן עושים את הטעויות האלה. וההורים חושבים שהם חכמים, וגם צבאות, משאירים אותם בסימן שלה, לא עושים צבאה לפני שנפטרים מן העולם. תעשה צבאה כבר בגיל 50-60, שיהיה צבאה, מה אכפת לך? זה לא בתוקף עד שאתה נפטר מן העולם. אתה יודע, אדם מילד יום, ומחלוקות ומחלוקות ומחלוקות, זה שלא שומעים חכמים. מי שאין לו דעת חכמים, הוא רק עושה בחיים שלו צרות, וגם אחרי 120 שנה בקבר הוא יסתובב 1,000 שנה. וגם האחים למיניהם, כל אחד יש לו נגיעה משלו. אני הייתי פה, אני הייתי שם, תמיד הילד הקטן הוא הבעייתי הכי גדול. הוא נשאר עם ההורים ועושה בית למעלה ועוד בית למעלה, מעל הגג, ואז הוא לוקח את הכל והאחים השניים לא מקבלים כלום, יכולים לישון בחוץ בכביש, והוא יושן לו, יש לו 2 בתים למעלה והם אין להם כלום. השם יעזור, והם נראים דתיים, והם נראים רבנים, והם דורשים תורה, ואין להם לא דעת תורה ולא יראת שמיים ולא כלום. השם ירחם על כל האנשים האלה שהם לא מבינים שהם לא ייקחו איתם כלום לעולם הבא. וזה אומר, החלקה הזאת תעורר מזה מחלוקת יוסף ואחיו, כי על ידי זה וישנאו אותו וחלקו עליו, וזה המחלוקת שבין יוסף ואחיו היה ראוי שיהיה בבחינת מחלוקת שבקדושה, מחלוקת לשם שמיים, שהוא קיום העולם. ובוודאי כוונתם כך היה, כי בוודאי כוונת מחלוקתם היה לשם שמיים. אך אף על פי כן לא נתבדלו פגם ונפגם. ונפגם אותו מחלוקת שבקדושה. צריך לשים מדבקה שם, תדביק איזה משהו. צריך לשים מדבקה על הזכוכית, היא מאוד נקייה. נכון. וזה עד שענקו בזה עשית רעך. כי העיקר הניקתה במחלוקת שבקדושה, ועל ידי זה נתגלה וירדו אבותינו למצרים, ועל כן עתה בפסח בעת יציאת מצרים נוטלים כרפס. תנסה למצוא איזה, אפילו איזה משהו עם סלוטפ. יש פה סלוטפ על השולחן? רק תשים אפילו איזה דף. לא צריך חצי, רק תדביק על האמצע שברגע שאתה ככה... לא לכתוב, לא צריך לכתוב. יש משהו מוכן, תראה תמונה של פוסטר קטן של איזה צדיק, אתה רק פשוט שם אותם סלוטפ, ואז כשאדם הוא רואה באמצע התמונה, הוא יודע שזה עומדת על משהו, אז הוא לא ייכנס. יש סלוטפ על השולחן, תראה על השולחן שם. ואז היא לא תיכנס. ראית איך היא נכנסה בזה? ועל כן אתה בפסח, בעת יציאת מצרים, נוטלים כרפס. ורמז לכותונת פסים, שעל ידה זה התינוק שואל מה נשתנה, שזה בחינת מחלוקת לשם שמיים, מחלוקת שבקדושה. ומתקנים מה שנכנס במחלוקת שבקדושה שהיא בחינת כותונת פסים. ועל ידי אחי יוסף כנ"ל ועיין במאמר תהילה לדוד, מה שמבואר על הפסוק וירק את חניכיו בבחינת קו הירוק המקיף את העולם, וזה בחינות אור ל14, בודקים את החמץ לאור הנר. אור ל14 שאזי הוא בחינת התגלות הדעת, מאחר שכבר נמשך הארת 13 ימים מראש חודש עד עתה, שהם בחינת דעת גדול ורחמים גדולים, וזה בחינת זקן ביישוב דעת, היינו בחינת 13 תיקוני דקנה, ועל ידי זה הדעת יכולים לגלות ההסתרה כנ"ל, שזה בחינת ביעור חמץ, לבער החמץ בהסתרה ולגלות הדעת בבחינת מצה כנ"ל. ועל ידי אור 14 דייקה בודקים. ראית סלוטפ? אז תראה בחדר של דודי יש שם גם מדבקה של אחד מהרבנים כזה קטנה, מרובעת, את מדביק אותה על הזה, באמצע הזה, באמצע החלון. וזה ל14 דייקה בודקים את החמץ, כי על ידי שלמות הדעת של בחינת 13 כנ"ל יכולים לבדוק החמץ ולבער ולגלות ההסתרה כנ"ל, וזהו בחינת לאור הנר. ולמדו רבותינו ז"ל שאור הנר יפה לבדיקה מפסוק נר השם נשמת אדם. הרב שרעבי אומר תמיד, גם כתוב בעץ חיים, מה זה נר השם נשמת אדם? אומרים חכמים, נר, כל אדם נולד עם נר, נפש רוח.
נשמה הוא מושך על פי מעשיו. אם הוא רוצה על באמת בעולם לעשות טוב לקדוש ברוך הוא, לזכות אנשים בתורה, מצוות ומעשים טובים, הנשמה שלו גודלת מאוד מאוד מעל כל העולם. אבל אם לא, אז הוא נשאר מבחינת נר, נפש רוח הוא נשאר. אין לו התעלות. אתה רואה שאנשים בעולם הזה התעלו לדרגות מאוד גבוהות, שזיכו את הציבור בלימוד תורה, במצוות, במעשים טובים, בצדקה. סגור אבל זה. לא מצאת? לא. סגור אבל, סגור. זה ישאיר לך את המזגן פה, יהיה לך הרבה יותר נעים, אתה מבין? לא. מעניין? לא מצאת, זה לא טוב, מה נעשה? וזה שאור הנר, אז אמרנו נר השם נשמת אדם, חופץ כל חדרי בטן. היינו שעל ידי אור הנר, דהיינו הדעת שהיא בחינת נר, השם נשמת אדם, כמו שכתוב, ונשמת שדי תבינם. על ידי זה יפה לבדוק החמץ, לגלות ההסתרה ולבער הרשע ועשית רעך, להחזיר רשעים בתשובה. כן? וזה בחינת בדיקת החמץ בחורין ובסדקים. וכל המקומות, חצי, לא, את יכולה לפתוח, חצי טק, לא לחצת על הצ'ופצ'יק שם. אין צ'ופצ'יק. אני אעזור לך? וזה בחינת בדיקת החמץ בחורין ובסדקים ובכל המקומות שאין נראים יפה לעין, ולא על ידי אור הנר נבדקים, כי על ידי בחינת אור הנר, דהיינו הדעת, יכולים להוכיח ולהזהיר ולהחזיר בתשובה אפילו מי שכבר נשקע חמץ, הרשעות אצלו. מה זה חמץ? חמץ זה מידות הרעות. יש באדם, יש כאלה שלהם מידות רעות. הם לא רוצים לשפר אותם, אבל אנחנו, רבי נחמן אומר, תמיד למצוא בו נקודות טובות. אבל פה הוא אומר שיש כאלה, פה הוא אומר להם שיש כאלה, ככה אני קורא מפה, שהחמץ אצלהם זה הרשעות אצלו. אדם שיש לו חמץ, אתה איך תגיד יש לו חמץ? אתה רואה שיש לו איזה רשעות מסוימת, לאיזה דבר שאתה לא משנה למה, לילדים, לעניים, לזה, אז זה החמץ שאצלו, ככה הוא אומר. עד שאין נראה כלל, אפילו לא נראה שהוא כזה, אבל פתאום אתה רואה אותו פולט איזה משהו שאתה רואה, מה יכול להיות שהוא כזה, יש לו רשעות כזאת לעניים למשל, מסכנים למשל, לא לזה. אז זה נקרא החמץ שבתוך האדם, כן? וזה בחינת עבר בשנה, אם הוא עושה את זה עוד פעם ועוד פעם, נעשה לו כהיתר, ויותר מזה חס ושלום, בחינת ההסתרה שבתוך ההסתרה, כמואר שם במאמר וביום הביקורים. ועל ידי הדעת שהיא בחינת אור הנר יכולים לבדוק ולבער הרשעות אפילו במקומות אלו, כי יכולים להחזיר בתשובה אפילו מי שהוא בבחינת הסתרה שבתוך הסתרה על ידי הדעת. ועל כן נקרא אור ל14. ואמרו רבותינו ז"ל שהלילה נקרא אור על שם הללו כל כוכבי אור, היינו בחינת ומצדיקי הרבים ככוכבים שהם המחזירים בני האדם בתשובה. האדם שמחזיר בתשובה אנשים זה הדרגה הכי גבוהה. למה? כתוב שהנשמה שלו מזהירה כאור הרקיע, זה רבי חיהו בניו, שאי אפשר להבין ולתאר כמה הנשמה שלו, כמה היא גבוהה, שאם הוא מבקש משהו זה נענה. מניח תפילין, שאומר שבת כן? וזה שהם נקראים מצדיקי הרבים. אתה מחזיר בתשובה בן אדם, מהיום כל התפילות אתה זוכה איתו, כל הנחת תפילין איתו, כל המצוות שלו זה, לפני זה הוא לא עשה לו מצוות, לא זה עכשיו אז אתה זוכה בגדול. וזה שהם נקראים מצדיקי הרבים, מצדיקי הרבים, ומחמת שהם מאירים מבחינת לילה דייקה, כי בתוך החושך והלילה מבחינת ההסתרה שם דייקה הם מאירים, אור דעתם כנל, כדי להאיר את הלילה ולגלות את ההסתרה כנל, כי שם דייקה מלובש אור גדול, וזה כנל, ועל שם זה נקרא לילה אור, בבחינת אור ל14. בודקים, וזה בחינת ההתגלות ההסתרה, להחזיר הרשעים בתשובה. כל התכלית שלנו בעולם הזה, מה זה רשעים? יש רע ויש רשע. רשע יש שין באמצע. שין באמצע זה שלום, שם השם. אפשר להחזיר אותו בתשובה. רע אין לו תיקון. אנחנו לא יודעים מזה רע. רק הקדוש ברוך הוא יודע. ער עשה רע בעיני השם. אל תגיד ער אלא רע, הרג אותו השם. רבנו, תקשיב. יש אנשים רעים שלא ניתן להחזיר אותם. לא רעים, רשעים. אנחנו לא יודעים מרע. רק הקדוש ברוך הוא יודע מי זה רע. אנחנו יודעים מי זה רשע, אבל לא רע. מה ההבדל בין רע אין לו תשובה. זה הקדוש ברוך הוא, אמרתי לך, הבן של יהודה הביאו לו את תמר שיביא ילד לאח שלו, והוא לא עשה כך, ואז כתוב שהוא עשה, אל תקרא רע, אלא אל תקרא ער, השם שלו היה ער, אלא רע. הקדוש ברוך הוא לקח אותו מהעולם, הרג אותו. למה? הוא ראה שאין בו תקנה, לא רוצה לעשות לשם אשתו, ייבם את תמר ולא רצה לזה, היו זורים בחוץ.
אבל רשע, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע מי זה רע. אם אתה אומר לאדם רע, אוי ואבוי, זה יכול לקחת אותך לבית דין, אוי ואבוי. רשע עוד יש לו תשובה, יש הרבה רשעות בדברים מסוימים. צריך להיזהר, רע אין לו תשובה. אנחנו לא יודעים מי זה, כן? עוד פעם, אנחנו לא יודעים. הרשע זה לא יותר גדול. אמרנו שיש שין באמצע, שין השם זה שלום, יש לו תשובה. יש שין באמצע, רשע, יש לו שין. רע אין לו שין, אין לו שם זה. זה הנקודה בין זה לזה, הבנת? מה הנקודה? שאתה אומר רשע עוד לבן אדם, עוד אתה מביא לו תקווה, יש לך, אתה יכול לחזור בתשובה, שם השם נמצא איתך עדיין. שלום, שם אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא, זה שלום. וזה הרשעים בתשובה, להחזיר הרשעים בתשובה. וזה בחינת מצדיקי הרבים ככוכבים, הנה, בדיוק קלענו בול. ומצדיקי הרבים ככוכבים, זה בחינת כוכב אור. שהם נהיים כמו כוכבים, האור שהפנים שלהם מהירות כמו לא יודע כמו מה. אני הייתי הולך ב-52 מדינות להחזיר אנשים בתשובה. 700, 500 איש, אוסטרליה, ברזיל, פנמה, זה. מי שחוזר חזר, מי שלא חזר לא חזר. תאילנד, תהיטי, גודלוב, מרטיניק, איפה שהייתי הולך כל הזמן הייתי מביא עוד רשות, או זה, להחזיר אנשים בתשובה, להיות להם אהבת ישראל, להיות להם זה. 4-5 שנים עבדתי קשה עם זה, זה היה לי ממש 18 שנה שהייתי פרוש, לומד 16 שעות ביום, פתאום מצאתי את עצמי סביב כל העולם, מסתובב. למה? לכבוד השם, עוד נדרתי נדר לא לצאת מירושלים. באו הרבנים, אמרו מה לא לצאת? אתה צריך לה עכשיו לזכות. פרה רוצה להעניק את החלב יותר מאשר התינוק, העגל רוצה לינוק. זה התורה שאנחנו מתמלאים בתורה, אנחנו רוצים להוציא את זה החוצה. וזה בחינת כוכבי אור, ועל זה שם נקרא זאת הלילה די כאור, כנ"ל. ועל כן בודקים את החמץ בלילה דווקא, כי דווקא בחינת לילה, בחינת חושך ההסתרה ביותר. אז דייקה מגלים אותה על ידי אור הדעת שהיא בחינת אור הנר. וזה בחינת ספירת העומר, שהמצווה לספור הימים כדי לתארנו מטומאתנו לספור דייקה. כדי שיהיה הימים מנויים וספורים, שיהיו חלוקים ומדורים, מדודים על כל אחד לעצמו, כדי שלא יהיה בחינת כלים ימים ומידות. לקבל האור במידה ובבחינת ומידת ימי מי, שלא יהיה ריבוי אור גורם, שלא יהיה שבירת הכלים. כמובן שהמאמר הוא ביום הביקורים, שזה העיקר בחינת התורה שהיא שמת קודשה ברוך הוא, שהיא בחינת כלים ומידות, לקבל האור שלא יהיה ריבוי השמן גורם כיבוי הנר. ועל ידי זה דייקה מגלים ההסתרה, כי ההסתרה היא בחינת אחיזת מלכות הרשעה, שהיא נקטה משבירת כלים שהיא באים על ידי ריבוי אור כנ"ל. ונמצא שהעיקר התיקון הוא לעשות כלים ומידות לקבל האור במידה שזהו מעלת התורה כנ"ל. ושהיא בחינת ומידת ימי מי. ועל כן צריכים לספור ספירת העומר, לספור הימים דייקה, כדי שיהיה מנויים ומדורים בבחינת ומידת ימי, כדי לקבל האור במידה שהוא העיקר התיקון. ועל כן הספירה מתארת אותנו מטומאתנו, כי העיקר אחיזת הטומאה היא מבחינת שבירת כלים שבאה על ידי ריבוי האור כנ"ל. ועל כן עיקר הטהרה והתיקון הוא על ידי הכלים והמידות שהם בחינת הספירה. ובחינת ומידת ימי שסופרים הימים שהם ספורים מדודים, שלא ייכנס אחד בגבול חברו, שלא יתערבב, שלא יהיה בחינת שבירת כלים שהיא שבירת הימים. ואזי הם מערבבים יחד, רק יהיו בחינת התיקון שבכל אחד ואחד כלי ומידה בפני עצמו. וכל אחד נמנע לעצמו כדי לקבל האור במידה, וזהו בחינת הספירה כנ"ל. כי הספירה היא בשביל קבלת התורה. כי יציאת מצרים בפסח, אף על פי שהיה בחינת התגלות ההסתרה כנ"ל, עם כל זה עדיין לא היה בשלמות גמור. מחמת שעדיין לא קיבלו התורה כמובן, כי העיקר ההתגלות ההסתרה על ידי התורה כנ"ל, והעיקר שלמות ההתגלות מלכות הקדושה ובשבועות על ידי התורה. אם היו חוזרים עם ישראל למצרים מהמדבר עם התורה, הייתה נתקן מצרים, ואם היה נתקן מצרים המשיח כבר היה מתגלה ישר. אבל מה, כל פעם היו אומרים לפרעה 3 ימים, נלך לחגוג, נחזור, אבל לא חזרו. אבל אם היו חוזרים, הייתה נתקן את כל מצרים, נתקן כל העולם. שברך אותך, בשורות טובות, מה שלומך צדיק? בסדר? שם ייתן לך שפע, הצלחה. אני יכול לבקש משהו? כן, ודאי אתה יכול לבקש. יצאתי עם האישה פה לבית קפה ואנחנו גרים קצת רחוק. כן. ושחרר הכיס, שכחתי את הכיפה בבית. יש פה כיפות מלא, קח לך מתנה אחד, כן? תסתכל מסביב, יש לך כיפות שם, אתה רואה כיפות אם לא בארון. איפה בארון? בזה, תראה שם, בצדדי הזה. עוד לא תתקרב לפה. הנה, קח לך. שם ברך אותך, זכינו שתעשה. יש אולי משהו... תרים את זה, תרים את הדבר הזה, תראה שם כיפות? יש? פה לא. אז תסתכל מסביב, אתה תמצא כיפות, תסתכל מסביב.
תסתכל, אולי תראה מסביב כיפות. וזה העיקר ההתגלות על ידי תורה, והעיקר שלימות התגלות מלכות לקדושה ובשבועות על ידי התורה. ועל כן יצרכו קודם לספירה שהיא הכנה לקבלת התורה, היינו שסופרים ומודדים הימים, מבחינת מידת ימי מהי, כן? כדי לקבל האור במידה שזהו העיקר מעלת התורה שמקבלים בשבועות, שהיא בחינת שמע קדושו ברוך הוא, בחינת ימים ומידות, בחינת ומידת ימי מהי, כנ"ל. ועל כן סופרים 7 שבועות. מצאת יופי? תחפש עוד, אולי תראה משהו שאתה אוהב, אולי יש בו שחורות, כל מיני, מה שאתה אוהב. אני פשוט קשה לי. לבנים אנחנו אוהבים דווקא, אתה נראה ברסלב, לא? כיפה לבנה יותר טובה מהשחורה הזאת של השחורים, השחורים של הזה, שחור הזה. שחור משחור. שחור הזה, רק לעצבות מביא השחור הזה. אנחנו לובשים לבן, כיפה לבנה. כל הזמן באבל, לובשים שחור בשבת, לובשים שחור בזה, לובשים... ההפך, זה שאני אלבוש לבן. שהער יעיר לך נשמה, תראה איך אתה נראה יפה מהלבן, אתה רואה? תודה רבה. כל טוב שהשם יעיר דרכך תמיד שתהיה בלבן, בעזרת השם. בשורות טובות, תזכה לחיים ארוכים. איך נהניתי, אני לא פה חצי דקה מילית לי את הנשמה. ברוך השם, ברוך השם. שנזכה תמיד למלות לאנשים את הנשמה. וזה בחינת שמעת קדושו ברוך הוא, בחינת ימים ומידות, בחינת ומידת ימי מהי. ועל כן סופרים 7 שבועות כנגד 7 ימים כדי לתקן כל 7 ימים שהיה בחינת כלים ומידות. כי גם בתחילת הבריאה, עיקר תיקון הבריאה על ידי בחינת זו שנמדד נמנע כל יום לעצמו. וזה שכתוב מעשה בראשית, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. וכן בכל יום ויום זה בחינת ספירה שנמנע כל יום לעצמו, כדי שיהיה בחינת מידות. אנחנו אבותינו שבאו ממרוקו, מתימן, מזה, היו לובשים לבן בשבת. לא לובשים שחור. זה באו מאשכנזים מפולין, לובשים כולם שחור. מה לנו זה שחור? שחור זה, לבן זה מאיר את הנשמה, לבן זה יפה, אתה רואה אדם לבוש בלבן בשבת, איזה יופי, אתה רואה אותו בשחרות הנבהל. פעם באתי בטבריה, שהיה, ראש העיר רצה לעשות שיהיה חילולי שבת, יסעו בשבת, אז באו אוטובוסים מלא, אלה שהיו נגד התורה, התחילו לבוא לטבריה בשבת עם אוטובוסים, עשה להם אוטובוסים חינם, הראש העיר הזה שפיטרו אותו, ברוך השם, העיפו אותו, הרב קוק התפלל עליו, הורידו אותו מהכיסא, אחרי כמה חודשים. אז באו כולם, אז החבדניקים היו לבשים שחור, אז לא היו מקשיבים להם. הם באים בטיילת שם, אומרים לה בוא חמין, ניצלו את ההזדמנות שיש עכשיו הרבה אנשים, להכניס אותם, לעשות קידוש, לאכול חמין וזה. היה פה הרב קרמל זכרונו ברכה, זה צדיק קדוש. לא, כן, אז הם רצו להכניס אותם, בא אליי מישהו, אומר לי, מה הם לובשים שחור, מבהילים אותי עם השחור שלהם. אתה לובש לבן, אני שומע לך, אני נכנס לבית כנסת, אני לובש לבן בשבת. אומר לי, בוא, לבן יפה, אני רוצה להיכנס לי, אני רואה אותך לבן. זה האירופאים, זה הלבוש האירופאי, הפולני, רק הבעיה שהספרדים גם כן התחילו להתלבש כמוהם. אם אתה בישיבה, אין מה לעשות, אתה צריך להתלבש כמו כולם. כמו בעבודה, כולם מתלבשים באותו לבוש, בגדי עבודה. אבל מה יש לך ללבוש בשבת? אתה מבין? זה לבוש אירופאי. כתוב, לא שינו ממלבושם, לא שינו מהמאכלם, ממנהגם. אדם לא יכול לשנות ממנהגיו וממלבשם, הוא כאילו לועג על אבותיו. מה, אבותיך לבשו, הרב כדורי לבש כל החיים שלו, לבש עם הזה, תרבוש שלו יפה הזה, ולבש לבן בשבת. הרב שרעבי היה לובש לבן, כל המקובלים היו לובשים לבן, פתאום המקובלים התחילו לבוש שחור. מה קרה אתם לובשים שחור? מה, אתם לא הולכים אחרי רבכם, הרב שרעבי, לובשים לבן? מה קרה? אתה מבין? נכנסים והופכים להיות זה. וכן בכל יום ויום זה בחינת ספירה שנמנע כל יום לעצמו, כדי שיהיה בחינת מידות וכנים כנ"ל. וכל הבריאה הייתה תלויה עד יום מתן תורה שהיא שישי בסיוון, כמו שאמרו רבותינו ז"ל. על כן קודם מתן תורה צריכים גם כן לספור הימים, שזה תיקון הבריאה, וצריכים לספור 7 שבועות דייקה, כי יש בהם 7 שבתות, והעיקר התיקון הספירה שהיא בחינת תיקון ההתגלות, ההסתרה, היא על ידי שבת שהיא הדעת כנ"ל. על כן צריכים 7 שבתות כדי לתקן כל 7 הימים, ועל ידי 7 שבתים, וזה שכתוב 7 שבתות תמימות תהיינה, כי העיקר התיקון על ידי 7 שבתים כנ"ל, וזה שכתוב ספרתם לכם במחרת השבת. ואמרו רבותינו ז"ל שיום טוב גם כן נקרא שבת, כי יום טוב נקרא שבת מחמת שכל קדושת יום טוב נמשך על ידי שבת, ומחמת זה בעצמו נזכר השבת אצל ספירה, כי גם תיקון הספירה דהיינו כדי לגלות ההסתרה נמשך משבת כנ"ל, שזה בעצמו מה שמקבל יום טוב משבת שהתגלות ההסתרה גם כן כנ"ל. וגם 4 כוסות של יין הם גם כן בחינת עליית המלכות לקדושה, בתוך בחינת ההסתרה. אנחנו לומדים על ראש חודש, ופתאום אתה רואה, הוא הכניס לנו עכשיו פסח,
מפסח לשבועות, והלאה והלאה, אנחנו מסתובבים סביב. והכל יש בזה רבי נתן, מי לנו מרבי נתן, צדיק יסוד העולם, שהוא מחבר את כל העניינים ביחד. וזה בחינת ההסתרה, כמו שכתב רבנו נרו יאיר, שארבע הכוסות הן בחינת ארבע מצות הנוהגות בכל, כן, ארבע מצוות. מצוות הנוהגות בכל יום טוב כנגד בחינת המלכות, שהיא ארבע דלת שעולה ביום טוב בארבע מלכויות. ועל כן הם ארבע כוסות של יין, בחינת נכנס יין יצא סוד. דהיינו שנתגלה הסתרה שהיה שם הקדושה מלובשת בסוד ובעלם גדול כנ"ל. גם כי שם בתוך ההסתרות מלובש קדושה גבוהה דייקה, וזה בחינת סודות התורה כנ"ל. ועל ידי היין נתגלה זאת בבחינת נכנס יין יצא סוד, כן? ועל ידי זה עולה המלכות שהיא בחינת דלת כנ"ל, דלה, כן, דלת כנ"ל, וזה בחינת ארבע כוסות של יין. וזה שמובא בכתבי האריזה לעומר בגימטריה שם, כי על ידי בחינת ספירת העומר סופרים היום יום אחד לעומר, על ידי זה עושים בחינת שם שהיא בחינת מידות וימים, שהיא עיקר התיקון של הקדושה כנ"ל, ועל כן מידותיו של השם יתברך כביכול נקראים ספירות, כי זה עיקר התיקון. ומה שהם בחינת ספירות, דהיינו בחינת מידות, דהיינו שהם כביכול מנויים וספורים ומדודים בחינת כלים. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וזה בחינת כלים, בחינת מידה ומשקל ומניין, וזה עיקר התיקון כנ"ל. כמובן זה בבחינת עומר שעורים, כן? שמשם מתחילים לספור ימי הספירה, עומר שהוא מידה בחינת מידות וכלים כנ"ל. וזה עומר שעורים, בחינת שעורים, בחינת המידות שהם בחינת שעורין דליבה, כן? שעל ידם משיגים אותו יתברך כביכול בבחינת נודע בשערים בעלה, כי כל אחד לפי מה השער דשער בליבה, כל אחד לפי השער שלו מגיע לקדוש ברוך הוא. ככל שאתה לומד יותר תורה אתה מגיע יותר גבוה, והבנה קצת יותר דשם, שזה בחינת המידות והספירות שהם נכללים בלב כנודע, כי הלב הוא הצייר, כן, של המידות, כמו שכתב רבנו נרו יאיר, והם בחינת שעורין דליבה, שהעיקר שלמות הדעת על ידם דייקה, כי על ידי זה משיגים אותו יתברר כביכול, וזהו בחינת עומר שעורים, בחינת נודע בשערים בעלה, שזהו עיקר התיקון, בחינת שעורים וכלים ומידות. ועל כן אז מתחיל הספירה שהיא בחינת תיקון הכלים והמידות, וכל זה הוא תיקון הדעת, כמו שכתוב שם במאמר וביום הביקורים, שעל ידי התורה שהיא בחינת כמו שמו יתברך, דהיינו בחינת כלים ומידות, על ידי זה קוראים אותו יתברך וממשיכים אותו מחיי החיים, דהיינו דעת, וזה בחינת נודע בשערים בעלה הנ"ל, שזוכים לדעת אותו יתברך על ידי שעורין דליבה, שהיא בחינת עומר שעורים, בחינת כלים ומידות, בחינת שם, בחינת ספירת העומר. וזה שנוהגים להניח ולגדל השערות בימי הספירה, כי השערות הן בחינת צמצומים ושעורים שנצטמצם בהם אור המוח והדעת, כדי שיהיה אפשר להשיגו יתברך. ועל כן בימי הספירה מגדלים השערות, כי אז התיקון הוא בחינת שערות, בחינת עומר שעורים. הלא כל העומר זה לא גילוח, וזה תיקון השערות, זה כל הזמן הזה. זה לא עניין עכשיו של רבי עקיבא וזה, זה עוד עניין, אבל הנקודה העיקרית שלא מסתפרים, הרש"ש אומר שזה העניין של תיקון השערות. בגלל זה משאירים את זה האשכנזים עד למד ג', ספרדים למד, מקובלים עד רגע לפני שבועות, עד חצי יום לפני שבועות. ועל כן ביום הראשון של הספירה, דהיינו ביום הקרבת העומר שעורים, הנה היה מפלת המן, כי על ידי בחינת השם, בחינת תיקון הכלים והמידות, שהוא תיקון הדעת כאן, על ידי זה מגלים ההסתרה ונתגלה מלכות הקדושה, בחינת אסתר שהייתה מתחילת ההסתרה, ובחינת האסתר הסתיר, וזה נעשה על ידי בחינת מרדכי שהיא בחינת תיקון מלכות הקדושה, שזה בחינת עומר שעורים שהיא בחינת מרדכי ואסתר. וכמו שכתב רבנו נרו יאיר במאמר ואלה המשפטים ולועד הקורח, הנה בדיוק אנחנו הקורח והנה קורח, עיין שם. ועל כן איך אתה רואה את ההשגחה הפרטית? שאתה רואה שאתה בדיוק בפרשה, אתה רואה יש לך גם את הערה בלימוד. ועל כן אז היא הכנעת מלכות הרשעה שהיא מפלת המן עמלק שנכנע על ידי בחינת תיקון השם, ועל ידי בחינת עומר שעורים כנ"ל. וכמו שמואר שם במאמר וביום הביקורים, עיין שם כי מפלת עמלק היה תלוי בבחינת תיקון והשלמות שמו יתברך, כמו שאמרו אין שמו שלם עד שימחה זכרו.
כי זה תלוי בזה, כנ"ל. ועל כן אז ביום הנפת העומר היה גם מפלת, מפלה כמו כמה אומות גדולות שהן כולם בחינת מלכות הרשעה שנכנע על ידי תיקון מלכות לקדושה, ועל ידי בחינת עומר שעורים כנ"ל. וזה שהעומר מתיר חדש, כי אז זוכים לאכול לחם בחינת מן, בחינת לחם מן השמיים, שזוכים על ידי התגלות הדעת, על ידי התגלות ההסתרה, על ידי הכנעה מלכות המן עמלק, שזה נעשה על ידי תיקון העומר שעורים, שהיא בחינת כלליות התורה ובחינת שמה דקדושה ברוך הוא כנ"ל. ועיין כל זה במאמר וביום הביקורים. כי אכילת ישראל קודש, ובפרט הלחם, דהיינו 5 מיני דגן, שהם עיקר המזון, והשביעה, והם עיקר החיות, כי בהם מלובש הדעת שהיא החיות. ועל כן הם 5 בחינות, 5 הדעת, הדעת, ומובא כל זה לאל במלכות נטילת ידיים. ועל כן צריכים תיקון, כי בכל מקום שיש חיות וקדושה יתרה, יש קליפה קודמת לפרי. ועל כן הלחם מ5 מיני דגן צריך כמה תיקונים, שהם 10 מצוות הנאמרים בפת. ועל כן צריכים לתקן הנבואה החדשה על ידי העומר. כי על ידי התיקון עומר השעורים נתגלה הדעת. ואזי זוכים לבחינת מן ובחינת לחם מן השמיים. היינו שלחם ותבואה של ישראל נעשה בחינת מן. כי נתגלה הדעת והחיות, כי נכנע מלכות הרשעה קליפה הקודמת לפרי, על ידי תיקון העומר שעורים כנ"ל. ואזי ראויים לקבלת התורה, כי לא ניתנה התורה אלא לאוכלי המן. ועל כן צריך לתקן לחם ישראל בבחינת מן על ידי העומר. כשאדם מברך, אדם מברך על לחם, מברך על הזה, אז הוא כאילו מתקן את העניין של הדבר. אבל אם הוא לא חושב שלא עושה את זה, אז זה בעיה. רק רגע. ואזי זוכים לקבלת התורה בשבועות, כי כל תיקון העומר והספירה הוא בשביל קבלת התורה. כי מזה בעצמו נעשה התורה, היינו כי מבואר שם במאמר וביום הכיפורים הנ"ל, שעל ידי שמגלים ההסתרה בתוך ההסתרה, על ידי זה נגלה תורה גבוהה מאוד, כי שם די כחיה היה מלובש תורה גבוהה מאוד, סתרי תורה, וזה בחינת חיל בלע והקיינו שמצויים במלכות הרשעה שהיא במלכות עמלק, וכל הניצוצות, ועושים מזה תורה שהיא בחינת אשת חיל, עיין שם. כן? בואו נראה קצת את הזה פה, מה קורה פה, עד איפה זה מגיע. זה ממש ארוך, כל העניין הראש חודש הזה. זה בטח ייקח כמה ראשי חודשים לסיים את הכל, כן? וזהו בחינת התורה שמקבלים בשבועות, שהוא יום ה50 לעומר. ראינו שעל ידי העומר והספירה, על ידם נכנע מלכות עמלק, ואזי נתגלה התורה שהייתה מוסתרת שם בחינת ההסתרה שבתוך ההסתרה, וזוכים להשיג אותה בשבועות, שזהו בחינת מנחת החדשה, שתי הלחם של החיטים, ומקריבים בשבועות מנחה חדשה, שזה בחינת תורה החדשה שנעשה על ידי התגלות ההסתרה, כמו שפירש רבנו נרו יאיר שם פסוק ביום הביקורים, ויקריבכם מנחה חדשה לשם בשבועתכם, עיין שם. וכן בראתה בראיה אמנה, שהעומר הוא בחינת תורה שבה נגלה, ושתי הלחם הוא בחינת סתרי תורה. היינו שהעומר הוא בחינת תורה שנגלה על ידה מגלים להסתרה, ואזי נגלה תורה גבוהה מאוד. סתרי תורה בחינת מנחה חדשה, בחינת תורה שמקבלים בשבועות שהוא ימי ה50, בחינת שער העליון שהוא שער הנון. תראה איך רבנו פה, רבי נתן מכניס אותך לכל החגים בראש חודש עכשיו. גם בחגים יש לו על החגים, גם בראש חודש על החגים, הוא משנה, אל תקרא שושנים אלא שושנים, הוא עושה אותך בקי בכל העניינים, גם בראש חודש של כל החגים. רק סבלנות, צריך ללמוד טוב, נכון, על פי הסדר, ואז אתה מתחיל לראות שאתה הופך להיות בקי בכל העניינים. וזה כמו שמבואר שם במאמר הנ"ל, ועל כן היה מלחמת עמלק קודם מתן תורה, וכן הסמכה פרשת עמלק לפרשת יתרו שהיא קבלת התורה, כי העיקר התורה נתגלה על ידי מפלת עמלק, וזה בחינת 7 שבועות שסופרים, כי יש 2 הסתרות, הסתרה והסתרה בתוך הסתרה כמואר שם, והם כנגד 2 הבחינות, התורה שהיא נגלה ונסתר ורזין דרזין, כי בתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה שם די מלובש סתרי תורה כנ"ל. ועל כן צריכים לתקן ולגלות 2 הסתרות, לגלות 2 בחינות התורה,
ותיקונם על ידי תיקוני הימים והמידות כנ"ל, שהם 7 ימים כידוע. וידוע שיש 7 ימים עליונים, שהם 7 שבתות, כמו שהיית בזוהר הקדוש, והם בבינה שהיא בחינת סתרי תורה, שהיא בחינת שבועות, שהוא יום ה50, שהיא בחינת נון שערי בינה, ועל ידי כן צריכים לספור 7 שבתות כדי לתקן 7 ימים העליונים, כדי לגלות ההסתרה שבתוך ההסתרה, שעל ידי זה זוכים להסתרי תורה בחמינת 50 שערי בינה, בחינת שבועות, בחינת מן, כבואר שם, עיין שם היטב על המאמר, וביום הכיפורים ענה. וזה שאמרו רבותינו ז"ל, שאמר המן נעתי עומר דחיהו, וניצח 10,000 כיכר כסף. כסף די כי העיקר ההתגברות המן היה על ידי 10,000 כיכר כסף. דהיינו שליקט וקיבץ עשירות גדול, ששם כל הניצוצות לקדושה, כמו שמבואר שם, וזהו שכתוב 10,000 כיכר כסף אשכול, גנזי המלך ביהודים. היינו שרצה לתת כוח. אתה ראית פעם פרסי תורם, פרסי גוי, לא יהודי חס ושלום, פרסי גוי, דווקא פרסי יהודים מאוד נדבנים, גם התימנים מאוד נדבנים. זה הכל לעס של הקמצנים שמדברים על עדות אחרים. תימנים, כל אחד קונה ספר תורה באיזה 180,000 שקל, ופרסים תורמים בתי זה, וזה, כל אחד עוד מה זה יעבור לאשכנזים, כל פעם עובר כאילו, אתה יודע, זה לאנשים אחרים. וזה אומר, היינו שרצה, אבל פרסי גוי, איך הוא תרם, איך הוא הביא 10,000 כיכר, מרוב הרשעות שלו, הוא שכח שהוא קמצן, המן הרשע. וזה היינו שרצה לתת כוח במלכות הרשעה, על ידי הכסף שקיבץ, אבל על ידי עומר שהיא בחינת התורה, בחינת שמה דקודשה ברוך הוא, שעל ידי זה מגלים הסתרה, על ידי זה נכנע מלכות הרשעה, ואזי נכנע כוח העשירות, כי מוציאים כל הניצוצות ממנו, בחינת חייל בלע והקיאנו. וזה שאמר שהעומר ניצח 10,000 כיכר כסף, היינו כוח העשירות כנ"ל, וזה שמקריבים העומר בו' בניסן, שהוא בגימטריה השם, היוצא מראשי תיבות של הפסוק הנ"ל, חייל בלע והקיאנו. וכמו שכתוב בראיה מאמנה, משה רבנו, כן, זה הנאמן, הרואה הנאמן, ובקרבנה דאמר ערכה סתרא אסיר דאחה מאשת חיל. כי על ידי העומר מוציאים ניצוצות הקדושה של מלכות הרשעה שהיא המן עמלק, בבחינת חייל בלע והקיאנו. ועושים איזה תורה, שהוא אשת חיל כנ"ל, שהיא התורה שמקבלים בשבועות, בחינת בחינכה חדשה, וזה בראיה מאמנה שם. וכן בקריאת ים סוף, שבזזו ישראל את המצרים, הון גדול, את שזכו אז ישראל להשגה גדולה מאוד, כי בהא תליה, שעל ידי שהוציאו עשירות ממלכות הרשעה, על ידי זה זכו לתורה גבוהה, כי אזי נעשה מזה בחינת אשת חיל. וכן בגאולה האחרונה נאמר, והיה שכרה ואתננה קודש לשם, כי ליושבים לפני השם יהיה שכרה ולמחסה עתיק. אלו דברים שכיסם וכולי, היינו שעל ידי השירות של המלכות הרשעה שישוב לישראל, על ידי זה בעצמו יזכו לסתרי תורה, שהיא בחינת מחסה עתיק. נגיד לך שבת שלום. כל טוב, שבת שלום בורך. לי נדר, לא יודע, לפי העניין. שיברך אתכם, שבת שלום. ואלו דברים שכיסם וכולי, בחינת אורייתא העתיקה, שיתגלה לעתיד לבוא, במהרה בימינו אמן. והפוסקים נתנו סימן פלג, שביום החל פורים חל ל"ג בעומר, כמו שכתב בשולחן ערוך, כי פורים וספירת העומר הם בחינה אחת. והשגת התורה שביום ה50 שהוא שבועות, הוא על ידי בחינת פורים, דהיינו על ידי מפלת המן עמלק כנ"ל. ול"ג בעומר היא גם כן יום השגת התורה של ימי הספירה, כי הוא יום הילולה דרבה רבי שמעון בר יוחאי, שהשיג אז מה שהשיג. ועל כן הוא חל ביום שבת שחל פורים, כי השגת הספירה הוא על ידי בחינת פורים כנ"ל. וזה ל"ג בעומר, בחינת גל העיניים והביט הנפלאות בתורתך, בחינת השגה שמשיגים אז כנ"ל. ועל כן המן מרומז בפרשת המן, כמו שכתוב את המן אוכלו, היינו כי המן נעשה מבחינת הכנעת מלכות המן עמלק כנ"ל. ועל כן עטוון דידן כי עטוון דידן, כי נעשה מהמן המן כנ"ל. ובבני יששכר יודעי בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל, שהיו בקיאים בסוד העיבור, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, על זה הפסוק. אנחנו זכינו, הסבא שלי אומר שאנחנו בשבט יששכר, התימנים האלה בספרים הקדושים, האלה הם שמרו עד לשבטים, הם שמרו בספרים שלהם מאיזה שבט הוא יצא. אצלנו היה משבט יששכר. הסבא שלי שלום יששכר, משבט יששכר. שרעבי, כן?
וזה שהיו בקיאים בסוד העיבור, כמו שאמרו אבותינו ז"ל, אז זה הפסוק, וזהו יודעי בינה לעיתים, שהיו יודעים להמשיך הבינה והחוכמה לתוך בחינת העיתים, דהיינו הימים והמידות, וזהו לדעת מה יעשה ישראל, שהיו יודעים לעשות מהשם דהיינו תורה בבחינת ומה יעשה בה. כמבואר במאמר הנ"ל, דהיינו לגלות הדעת והתורה שבתוך ההסתרה, לעשות מן ההסתרה תורה שהיא בחינת מה, וכל זה על ידי בחינת יודעי בינה לעיתים, דהיינו על ידי המשכת החוכמה מחיי החיים לתוך העיתים והימים, שעל ידי זה מגלים הסתרה כנ"ל, ועל כן דרשו רבותינו ז"ל מזה שהיו בקיאים בסוד העיבור, כי קידוש החודש נעשה על ידי בחינה זו, דהיינו על ידי התגלות ההסתרה כנ"ל. וזה בהלכות ראש חודש הלכה ד' על פי המאמר, לשמש שם אוהל בהם והוא כחתן יצא מחופתו. עיין שם כל המאמר והכלל, כי קודם הבריאה היה אור הקדוש ברוך הוא אין סוף, וצמצום האור לצדדים כדי שיהיה מקום לבריאה, ובריאת העולמות הן מידותיו יתברך, שעל ידי זה נתגלה מלכותו, והלב הוא צור העולמים. כי לפי אור להביות הלב של איש הישראלי, שהוא מתלהב ומשתוקק ונחשף לשם יתברך, אי אפשר להתגלות מהמידות, כי אור להביותו הוא בחינת אין סוף, כי אין סוף ואין תכלית לשוקתו, וצריך לצמצם ההתלהבות, כדי שיהיה בחינת חלל הפנוי, שהיא בחינת וליבי חלל בקרבי, כדי שיוכלו להתגלות מידותיו ומעשיו הטובים, ועל ידי זה יתגלה שהוא מקבל עול מלכותו שמיים שלמה, ואת יצירה לטה ויצירה לביש, ואין טרין יצרין שהם המחשבות שבלב, כי העיקר הבריאה על ידי חוכמה שבלב, שמכניס חס ושלום טיפשות בלב וקלקול הבריאה, וזה בחינת עורלת הלב, שתרגמו טיפשות לב, הוא שכשמקדש מחשבתו זה בחינת יצירה לטב, בחינת תיקון הבריאה, שהיא בתוך בחינת החלל שבלב, שהיא על ידי חוכמה שבלב. עיין שם כל זה ואבן מאוד. וזה הבחינה הראשונה, כי ה' ד' ה', וזה בחינת ניסן, בחינת אביב, א' עם ב', י' עם ב', ביתה עילאה וביתה תתאה, וזה בחינת מי זאת עולה, מי עם זאת עולה שיש לשני בתים עליה. ועיין שם כל זה היטב היטב. וזהו בחינת סוד קידוש החודש, שהוא סוד גדול, בחינת סוד העיבור, שאפילו משה רבנו התקשה בסוד זה, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, כן? על הפסוק החודש הזה לכם, שנתקשה משה בסוד קידוש החודש, באיזה שיעור תהיה קראויה לקדש עד שגילה לו הקדוש ברוך הוא כזה ראה וקדש, כי קידוש החודש הוא למלאות פגימת הלבנה ולא יהיה בה שום מיעוט, ויהיה אור הלבנה כאור החמה, וזה בחינת שני המאורות הגדולים, כי מיעוט הירח זה בחינת הנ"ל, בחינת צמצום הנ"ל, שצריך לצמצם ההתלהבות שהוא בחינת אינסוף וכו' לכנ"ל, כדי שיוכל להתגלות מהמידות, כדי שיתגלה שהוא מקבל עול מלכות שמיים שלמה, כי בלא הצמצום היה הכל אינסוף ולא היה אפשר לגלות המידות שעל ידם התגלות המלכות, ונמצא שבחינת ההתגלות המלכות שהיא בחינת לבנה כידוע אי אפשר כי אם על ידי צמצום האור, וזה בחינת קטרוג הירח, ואי אפשר לשני מלאכים להשתמש בכתר אחד, כי בוודאי אי אפשר שישתמשו שני מלאכים בכתר אחד, דהיינו שיהיה בחינת ההתגלות המלכות גם כן בבחינת אין סוף, כי אם כן יהיה הכל אין סוף לא יהיה בחינת התגלות מלכותו כלל. על כן אמר לה לכי ומעטי את עצמך, כי העיקר ההתגלות הוא רק על ידי בחינת המיעוט והצמצום, אבל צריכים למלות פגימת הלבנה ולא יהיה בה שום מיעוט, כי על ידי המיעוט והצמצום משם נשתלשל אחיזת הסטרה האחרת מלכות הרשעה, שאחיזתה מבחינת צמצום ודין כידוע. ועל כן אנו צריכים שאחר הצמצום שנצטמצם האור ונעשה בחינת חלל הפנוי, צריכים לראות ולמלות החלל ולהמשיך לשם מלכותו יתברך, שיהיה כל החלל ממלא מלכותו יתברך, שמו בחינת מלא כל הארץ כבודו, כי הארץ זה בחינת תכלית העשייה, תכלית הצמצום, וצריכים שיהיה הצמצום מלא מלכותו יתברך, שזה בחינת יצירה לטב, על ידי חוכמה שבלב שנתגלה בתוך החלל שבלב, שהיא בחינת חלל הפנוי כנ"ל, שעל ידי זה נתגלה מלכותו יתברך, ועזה שנתגלה אלוקותו יתברך בתוך החלל, נתמלא כל הבריאה שבתוך החלל מהתגלות כבוד אלוקותו יתברך,
וזה בבחינת מלא כל הארץ כבודו, בבחינת הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא. וזה העיקר שלימות המלכות. ואז שהוא בבחינת אור הלבנה כאור החמה, וכמו שיהיה לעתיד בעת שיתגלה מלכותו יתברך בבחינת והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. וזה בחינת סוד הקידוש החודש, שאנו צריכים בכל חודש לקדש החודש, להמשיך הבחינה שתהיה לעתיד, שהוא מילוי פגימת הלבנה ומעוטה. וזה הדבר הוא באמת סוד גדול, שאי אפשר להשיגו. ואפילו משה רבנו התקשה בזה כנ"ל, כי תכף כשממלאים פגימת הלבנה, דהיינו שהתגלה מלכותו יתברך על כל באי העולם, ומלא כבוד השם את כל הארץ, אז אי אפשר לקבל אור ההתלהבות הזה, כי אם כן הכל אין סוף. ואי אפשר להתגלות מהמידות, בחינת אי אפשר לשני מלכים להשתמש בכתר אחד כנ"ל. ועל כן בהכרח שיהיה צמצום ומיעוט כנ"ל, ותכף כשיהיה צמצום יוכל חס ושלום להשתלשל אחיזה לסטרא אחא, מצמצום האור שהיא בחינת הסתלקות האור, שמשם אחיזתם. ועל כן אי אפשר להשיג סוד זה עכשיו, שהוא סוד קידוש החודש, דהיינו למלות פגימת הלבנה, דהיינו שהתגלות מלכותו יתברך יהיה מלוא כל הארץ. וזה בחינת אור הלבנה כאור החמה, שאור הלבנה היא בחינת התגלות מלכותו יתברך, מאיר עד אין סוף כאור החמה, שהיא בחינת האור אין סוף, בחינת ואין נסתר מחמתו. ואף על פי כן יוכלו לקבל התגלות מלכותו, דהיינו שאף על פי כן יהיה בחינת צמצום, כי בלא הצמצום אי אפשר לקבל עול מלכותו כנ"ל. וזה הסוד אי אפשר להשיג, וגם משה רבנו התקשה בו עד שיראהו הקדוש ברוך הוא כזה ראה וקידש, שלימדו השם יתברך באיזה שיעור תראה שתהיה ראויה לקדש, דהיינו באיזה מיעוט בצמצום אנו יכולים למלותה בפגימתה, לגלות מלכותו יתברך על כל העולם. ואף על פי כן לא יחזור הכל אין סוף, רק שיהיה לנו כוח לקבל מלכותו תמיד, וזה בחינת רצו ושוב, בחינת מטה ולא מטה. וזה הסוד אי אפשר להשיג עכשיו, עד לעתיד שיהיה אור הלבנה כאור החמה ותתגלה מלכותו יתברך, ועל כן באי העולם. אבל עכשיו הדבר הזה בסוד שהיא בחינת סוד העיבור, סוד קידוש החודש, שנמסר רק לגדולי הדור בקבלה, איש מפי איש, עד משה רבנו עליו השלום. וזה בחינת סוד העיבור, סוד דייקה. וזה בחינת סודות התורה, כי עכשיו צריכים להחזיק בדבר הזה בסוד, כי אם מתגלה הסוד הזה, דהיינו סוד קידוש החודש, וזה סוד מילוי הלבנה בפגימתה, שאז עולה הלבנה בחינת מלכות עד אין סוף, אם כן יתבטל העולם לגמרי. כי עכשיו עדיין אי אפשר לקבל ולהשיג אור השכל הזה, ועל כן בהכרח שיהיה בסוד, והסוד זה בעצמו בחינת הצמצום, שעל ידי שהדבר בסוד, על ידי זה הוא בחינת צמצום האור, שעל ידי זה דייקה יכולים לגלות מלכותו יתברך, שהיא בחינת קידוש החודש כנ"ל, וזה בחינת צניעות שהיא מידה טובה מאוד, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, אין לך יפה מן הצניעות. וזה בחינת והצנע לכת עם אלוהיך, כי צריכים עכשיו בהכרח להתנהג בעבודת השם בהצנע ובסוד, כדי שלא יהיה חס ושלום בחינת ריבוי האור, ויוחזר הכל אין סוף ולא תוכל להתגלות בבחינת המלכות כנ"ל. וזה בחינת תפילה בלחש, כי על ידי התפילה, על ידי זה עיקר עליית המלכות, ואז עולה המלכות עד אין סוף. על כן צריכים לעשות תיקון זה בלחש, בסוד בחינת סוד קידוש החודש, סוד דייקה, כדי שלא יוחזר הכל אין סוף, כי עכשיו עדיין לא נתגלה זה השכל של קידוש החודש, שתוכל להתגלות המלכות עד אין סוף, ואף על פי כן נוכל לקבל מלכותו עלינו, כי זה השכל לא יתגלה עד לעתיד שיהיה אור הלבנה כאור החמה, שאז יתקיים והיה השם למלך על כל הארץ. אבל עכשיו אפילו בעת שרוצים להמשיך איזה הערה מבחינה זו, שהיא בחינת עליות המלכות, בחינת קידוש החודש, וזה בחינת מי זאת עולה, האם זאת עולה וכו', שהיא בחינת הנ"ל, צריכים לעשות זאת בסוד בבחינת סוד העיבור, בחינת תפילה בלחש כנ"ל. וזה מרומז בדברי רבותינו ז"ל במאמר הנ"ל, במה שכתב שם על מאמר רבותינו ז"ל, יתתח קבוצה גיחין ולחוש לה וכו', דהיינו שצריכים לעלות המלכות בחינת יתתח קבוצה מבחינת המאור הקטן וכו', וזהו לחיש לה בחינת תפילה בלחש, עין שם. וזה תפילה בלחש דייקה, כשצריכים לעלות המלכות מבחינת המאור הקטן, שיהיה בחינת שני המאורות הגדולים, שזהו בחינת מי עם זאת עולה וכו', שזה נעשה על ידי התפילה כמבואר שם במאמר הנ"ל.
ועל כן צריכים לעשות זאת בלחש בחינת סוד, שזהו בחינת סוד קידוש החודש, כנ"ל. וזה בחינת צניעות של הזיווג, שצריך להיות בצניעות גדול, כי זיווג דקדושה הוא בחינת הנ"ל, לעלות אישה יראת השם, וזה בחינת המאור הקטן, לבחינת שני המאורות הגדולים וכו', וצריך שיהיה בצניעות גדול, בחינת סוד וכו'. ועל כן סוד העיבור לא נמסר רק לישראל, כמו שכתוב, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. ואמרו רבותינו ז"ל, זה סוד העיבור, כי הוא מין דעלמא שיניקתם מלכות הרשעה, עיקר יניקתם רק בחינת צמצום האור כנ"ל. כי הם מבחינת יצירה לביש, בחינת טיפשות לב, בחינת עורלת לב. ועל כן אי אפשר לגלות להם סוד הזה של קידוש החודש, כי הם אינם יכולים לקבל אור הזה. כי אנחנו בני ישראל זכינו לקבל האור התורה והמצוות שהם בחינת כלים מידות. נקבל על אדם השגת אלוקותו יתברך בחינת מטה ולא מטה, באופן שנקבל מלכותו יתברך עלינו תמיד. ואף על פי כן יהיה לנו קיום ולא נתבטא לגמרי עד שיגיע העת להשב הפיקדון אליו יתברך. אבל האומות לא זכו לתורה ואין להם כלים לקבל האור, על כן הסתמצם אור אלוקותו יתברך מהם לגמרי, ואי אפשר לגלות להם כלל, כי אם תכף שמתחילים לגלות להם אור אלוקותו יתברך הוא אצלם מבחינת ריבוי אור, שעל ידי זה נתבטא לאור לגמרי כידוע, אבל כן הם הרחוקים מהשם יתברך, כי אינם זוכים לזה השכל והשגה הנ"ל, שהיא מבחינת סוד העיבור כנ"ל. אבל אנחנו זוכים לקבל סוד קידוש החודש על ידי צדיקי הדור שהם מבחינת משה, אשר להם לבד נמסר סוד הזה, והם מורים אותנו את הדרך נלך בה וכו', באופן שנוכל לקבל עלינו עול מלכותו, ואף על פי שכן יהיה קיום העולם. על כן מצוות קידוש החודש היא מצווה ראשונה שנצטוו בה ישראל, כי זהו בחינת כלל כל התורה כולה, שיהיה לנו כוח לגלות מלכותו על כל העולם, ואף על פי כן יהיה קיום העולם כמו שיהיה לעתיד וכו'. ועל כן העיקר יציאת מצרים תלוי בזה, כמובן שם פרשת החודש, שתכף כשרצה השם יתברך להוציאם ממצרים, אז זה גילה למשה רבנו סוד קידוש החודש. שם נאמר העניין מיציאת מצרים, כי העיקר כל הגלויות שהם כלולים בגלות מצרים, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, הוא רק על ידי בחינה הנ"ל, על ידי שלא נתגלה עדיין מלכותו יתברך, והוא מין דעלמא שהם בחינת מלכות הרשעה שלטין על ישראל, ואחיזתם בחינת הצמצום והמיעוט כנ"ל, שזה בחינת גלות מצרים, לשון מצר וצמצום. ועל כן עיקר הגאולה הוא על ידי בחינת סוד קידוש החודש, דהיינו על ידי שזוכים על ידי צדיק הדור בחינת משה להשיג סוד הנ"ל, ואיך לגלות אור אלוקותו יתברך בהדרגה ובמידה, שעל ידי זה נתגלה מלכותו יתברך על כל באי העולם, כי אחיזת האומות שאחיזתם עשית רעך הוא רק מבחינת ריבוי האור ומיעוט האור, כי ריבוי האור הוא המיעוט, כי אי אפשר לקבל ריבוי האור, על ידי זה נתמעט נסתלק לגמרי. אבל אנחנו זוכים לקבל האור בהדרגה ובמידה על ידי התורה הקדושה, שעל ידי זה זוכים לגלות אלוקותו על כל העולם. ואף על פי כן יהיה קיום העולם, שזהו בחינת סוד קידוש החודש, ואז שנגלה האור בהדרגה ובמידה בסוד קידוש החודש, אז אין לאומות שום יניקה כלל, ואז עם הפלתם. כי יניקתם היא רק על ידי שהצטמצם האור ביותר בבחינת מצרים, ואין זוכים לגלות אור אלוקותו יתברך בתור צמצום, אז יש להם יניקה, ובאמת ודאי אי אפשר לגלות להם אלוקותו יתברך, כי אז זה יתבטלו לגמרי, כי אין להם כלים לקבל. אבל כשאנו זוכים לגלות מלכותו יתברך על ידי התורה ומצוות, שזהו בחינת קידוש החודש, עד זה נתבטל כל יניקתם, ואז יוצאים מגלות מצרים שכולל כל הגלויות, כי ממשיכים אור של העתיד, שיתגלה מלכותו על כל העולם, ואף על פי כן יהיה קיום העולם, שזה בחינת קידוש החודש. וזה בחינת ניסן, שהוא ראש חודשים, כי ניסן הוא אביב א' עם ב' י' עם ב', שיש לה שני בתים עליה בחינת מי עם זאת, עולה וכו', וזה בחינת שני מלאכים שמשתמשים בכתר אחד, וזה בחינת שני המאורות הגדולים, וזהו בחינת ראש חודש, כי יש 12 ראשי חודשים כנגד 12 שבטים, וכל שבט ושבט יש לו נשיא, וכל נשיא בחינת צדיק הדור, בחינת משה שהוא לבד זוכה לבחינת סוד קידוש החודש, כי הצדיק לבד שהוא מנהיג כי הדור, בחינת משה, בחינת הנשיא, הוא יכול להמשיך הערה, זהו באנשיו להודיעם הדרך אשר ילכו בה, מקבל עול מלכותו בהדרגה ובמידה. וזה בחינת באיך חפרו השרים קרון ידבי העם במחוקי משמעתם, דרשו רבותינו ז"ל, שכל נשיא ונשיא היה ממשיך במקלו מימי הבאר לשבטו, לשבט שלו, כי באר מים חיים זה בחינת התגלות אור אין סוף שהוא מקור חיים, כמו שכתוב העוזבה מקור מים חיים, ואי אפשר להמשיך מימי הבאר
שהם התגלות אלוקותו יתברך כי אם על ידי צדיקי הדור, שהם מבחינת 12 נשיאים, שכל אחד ממשיך האור הזה לשבטו בהדרגה ובמידה, מבחינת המחוקק במשענתם. דהיינו על ידי המטה שהוא בחינת מחוקק, בחינת חקיקה ורשימה, בחינת צמצום, והנשיאים יודעים איך לצמצם האור כראוי, להמשיך בחינת מימי הבאר לשבטו, שהיא בחינת התגלות מלכותו יתברך, בהדרגה ובמידה וכו' כנ"ל. ועל כן הם 12 נשיאים כנגד 12 חודשים, כי זה בעצמו הוא בחינת סוד קידוש החודש. יש סגולה גדולה של הרב מרדכי שרעבי נגד סרטן, נגד מחלות, נגד זה שהייתי עושה בכל העולם לאנשים, והם היו יוצאים מסרטן והכל, שזה על עניין של נגד קישוב ועין הרע ומחלות, ואחד מהם זה שאומר במחוקק במשענתם. אז בעזרת השם, מי שרוצה את הסגולה הזאת שצריך חס ושלום וזה, אז אנחנו פה בשוב הישראל יכולים לעזרת שלנו לעשות ולנסות אולי בעזרת השם גם פדיון נפש שהוא יצא או תצא מהמחלה הזאת בעזרת השם, או כל דבר כשוף או דבר שיש להם חס ושלום. לתפילה של הרב מרדכי שרעבי בספר תפילת משה. ועל כן בניסן הוא ראש חודש, אז מהירים כל 12 נשיאים ב12 ימים הראשונים, כי בכל יום ויום מקרים נשיא אחד בחנוכת המשכן. כי ניסן הוא ראש חודשים ובו כלולים כל 12 חודשים שהם בחינת 12 נשיאים, שכל אחד ואחד מהיר לישראל בחינת סוד קידוש החודש, שהיא בחינת התגלות מלכותו יתברך, שיתמלא פגימת הלבנה וכו', ואף על פי כן יהיה קיום העולם כמו שהיה לעתיד וכו', כן, כנ"ל, וזה בחינת חנוכת המשכן, שאז הקריבו הנשיאים כי במשכן היו כלים לקבל על ידם השגת אלוקותו יתברך בחינת הנ"ל, וזה בחינת וכבוד השם מלא את המשכן, בחינת מלא כל הארץ כבודו, היינו כנ"ל. וגם הוא אומר פה שתהילים זה מסוגל לתשובה גדול, ככה הוא אומר. טוב, אנחנו נמשיך ראש חודש הזה, את העניין של ראש חודש. בפעם הבאה אנחנו קצת נגיד על הפרשה עכשיו כמה דברים, גם רבי זה, כי אני רואה שהראש חודש הוא ממש ממש גדול פה, זה אי אפשר לסיים אותו ביום אחד או יומיים של ראש חודש, זה ממש הרבה. אז אנחנו עכשיו נגיד משהו על הפרשה, אולי נמשיך אחרי זה על עניין החודש, ואז יהיה כל הזה של ראש חודש וכל השאר הזה. עד לפה רזד ייחודה, כוח הלימוד בעזרת השם, יהיה לרפואה שלמה ושל כל חולי עם ישראל, בפרט בכוח הלימוד, יהיה לרפואה לתהילה, מזלי, בת ורד ומנשה, בעזרת השם. עלינו, שיהיה להם רפואה שלמה, בשורות טובות, שנזכה בימי הקדוש של משיח בעזרת השם.